זריקה להרדמה מקומית, אז אני אתרגל. שמעת הרעיון של ארז, יש לו סטארט-אפ. אתם עושים טופס הפניה לרופא שיניים. זה לא יעזור. תמשיך את הרעיון. שעושה הרדמה, ואז באים לפה. בוא נעצור את הסטארט-אפ, יש מקרקעים שפשוט עובדים ליד רופא שיניים, ואז הם קוראים להם, הם לוקחים 50 שקל על הזריקה, משהו בסגנון. נו. יש כזה. אבל מה קשור? הוא נותן את ההרדמה ב... כי הוא רופא. אני מוכן לשלם 100 שקל עכשיו בשביל זריקת הרדמה. כן, סיימת. תביא את ה-100 שקל. תן 50 לי, 50 להיות. רגע, אבל אפשר לעשות... רוצה שאני אגרום לך שהכאב יעבור? אולי עשיתי לאחר, אני אעשה אותו במקומו. רוצה שאני אגרום לך שהכאב יעבור? עוד, אני מבין, דקה אתה עושה את זה, לא? משהו כזה. אבל את הזריקה הזאת אפשר לעשות, כי כשניסיתי באילת אמרו לי שלא עושים את זה, כי משרד הבריאות לא מסכים. שאלתי על זה, לא כי משרד הבריאות, אלא כי הוא לא רופא. כן, בגלל זה אסור לך. ברור, אסור לעשות הרדמה.